Islam ist keine Religion des Friedens, sondern wir müssen uns einfach damit auseinandersetzen, dass unser bisheriges Leben in Deutschland dadurch halt gefährdet ist. L'horreur, un abruti qui nous rentre dedans, qui prend les clients là devant le chalet là. On a vu 4 personnes à terre, blessées, triste. On n'aura plus cette féerie de Noël, les gens ont peur. Seront donc déployés dans les heures qui viennent. Vi börjar i Malmö för 2 olika sprängladdningar exploderade tidigt i morse inom loppet av 2 timmar i Malmö. השבוע, ממש בזמן כתיבת הפרק הזה בסדרה היג'רה, התרחשו בצרפת 3 פיגועי דריסה. אללהו אכבר, רגל על הגז, לנו זה מוכר, לאירופים פחות. שם עדיין לא מכנים את זה פיגוע, אך מה שקרה שם יכול להיות ברור יותר אם נקשיב לבחור הצרפתי הזה שיצא לג'יהאד בסוריה. Si vous n'êtes pas capable, si ces kuffars, la'natullah alayhim, si ces kuffars vous empêchent la hijra, tapez-les d'où vous êtes. Wallahi, tapez-les d'où vous êtes. Aujourd'hui, vous êtes capable. Aujourd'hui, vous êtes capable de les taper. Qu'est-ce que vous risquez si ce n'est la shahada? Qu'est-ce que vous risquez si ce n'est le firdaus al-a'la? Aujourd'hui, vous êtes appelé à lui porter allégeance. D'où que vous soyez, portez-lui allégeance. Faites exploser la France. Réduisez la France en miettes. Explosez la tête de ces koufars. Si tu n'arrives pas à te procurer un pistolet, subhanallah, il y a des pierres, il y a des couteaux, il y a tout ce qu'il faut. Prenez exemple de notre frère Mohamed Merah. גם הירי לעבר בית הכנסת הזה, גם הוא התרחש השבוע. ולזה יש להוסיף 2 מכוניות תופת שמתפוצצות במה שמכונה תאונת עבודה ברובע המהגרים רוזנגרד שבמלמו בשוודיה, אזור שאליו כלל לא נכנסת המשטרה השוודית. בפרק הזה אנחנו נראה כיצד האירופים מתמודדים עם אותה תופעה של יציאה לג'יהאד, ובעיקר איך מזהים את מי שחוזר והופך פה לתא טרור אדום. איזה סוג של אזרח הוא יהיה? האם ישתלב בחברה? Das gleiche an euch, ihr Deutschen. Du schmutzige Merkel, nachdem du dein Geschenk abgegeben hast an Israel. או יהפוך ליבואן טרור. أما الله سبحانه وتعالى أولئك دي كفار روسا أمريكانا إيروبا ناتو all das styrker, all das allierede. Amen. לתוך חברה שהופכת אט-אט לפחות בטוחה. Et vous croyez être en sécurité, אוקסימו בילlah אל-עדים, que vous ne serez pas en sécurité, que ce soit en France ou dans tous les pays. קריאת ההשכמה לאירופה הייתה כאן בפיגוע במוזיאון היהודי בבריסל. בעצם זה היה הרגע שהמציאות של הקהילה היהודית השתנתה לחלוטין. הוא נכנס לכאן, לתוך המוזיאון, בתיק שלו יש קלצ'ניקוב, וברגע שהוא רואה את זוג הישראלים, הוא יורה בהם למוות. הנה כאן אפשר לראות את אנדרטת הזיכרון. הוא הגיע מצרפת עם הנשק שלו, וגם יצא פה בחופשיות. כל זה הוא עושה אחרי שהוא חזר מ3 חודשים בשירות דאעש בסוריה. זה היה זעזוע גדול בכל העיר, והיה דם שוטט פה, זה היה זוועה לראות. באותו זמן הרגשנו שקרה משהו בלתי הפיך פה בבלגיה. הפיגוע בבריסל ממש היה הלם גדול. היה פחד, באמת פחד. פעם הראשונה, אני כבר גר פה כבר כמעט 20 שנה, אנשים הרגישו פחד. הרגישו ממש חוסר אונים כזה. הרגישו חוסר אונים, הרגישו כזה, עכשיו נקלענו למצב שלאף אחד אין שליטה עליו. רק כדי להבין עד כמה המודיעין הצרפתי פספס את מהדי נמוש, מבצע הפיגוע במוזיאון היהודי, לפני כשנה וחצי נחטפו בסוריה 3 עיתונאים צרפתים. במשך שנה במשא ומתן חשאי בסיוע קטר, הצליח המודיעין הצרפתי לשחרר אותם. בצרפת חגגו את שחרורם, אבל מסתבר ה3 נחקרו ועונו על ידי נמוש בעצמו, כשהוא היה בתפקיד בדאעש, הוא אף איים להוציא אותם להורג. Oui, Mehdi Nemmouche m'a maltraité, moi-même. Je n'ai pas connaissance d'autres otages occidentaux qui l'auraient maltraité. En revanche, j'ai pu l'entendre torturer des prisonniers syriens. המודיעין הצרפתי ידע על מעשיו של נמוש, ובכל זאת הוא חזר לצרפת מבלי שיעצר. אחת הבעיות היא שהביון המערבי האירופי לא משתף פעולה בינו לבין עצמו, הוא בכלל לא יודע מי חזר מסוריה ומי הוא בעצם טרוריסט רדום בתוך אירופה. מהדי נמוש גילה עד כמה זה קל לנוע בתוך אירופה עם נשק. הנשק הזה שאותו אתם רואים בתמונה הובא מצרפת לבלגיה,
ואף הונח בתא המטען של אוטובוס בדרך חזרה. Even if you take care of all the security measures in your own city, it could be possible, like we saw in Brussels, the horrendous attack, that somebody from France or from Germany comes here by bus and commits an atrocity. נמוש ועוד הרבה מוג'הידים כמותו עדיין מסתובבים מתחת לרדאר בבירות אירופה. At that time we had a huge problem in coordination between different European countries. The guy was from France, entered back in Europe and Germany, and went to Belgium to commit an attack. And the communication between those countries was lacking. I think in Germany they knew that he came from Syria, but it was not fast enough communicated to Belgium to know. Probably it was communicated to France because he was French. הפיגוע במוזיאון היהודי בבריסל הזכיר לכולם עד כמה קל היום לייצר טרור באירופה, ועד כמה אירופה כלל לא ערוכה ואינה מוגנת מפני תנועת החוזרים. It's a worrying point, because from the Schengen zone at this moment between 4,000 and 5,000 people are in Syria. They could all potentially come back and travel freely around Europe. So that is a major problem that all the European countries should look into and start cooperating on immediately. In my city, I've struck 60 people from the city records, which means that they do not longer have full citizenship. Another question is what the Justice Department will do with these cases, because we've noticed that some of them have came back and after one good conversation with a judge were already released. I'm not saying that young people, minors that are naive, went over there, did nothing wrong, cannot get a second chance to reintegrate in society, but I would sleep much better if I would know that there is a very thorough research on what they did exactly. They're no longer welcome in this country. I would be very happy to never see them again in the city of Antwerp. בפרלמנטים השונים בבירות אירופה עוסקים בחקיקה לא קלה של חוקי טרור חדשים. כיצד יש לעצור את אלו שרוצים לחזור למקום בו גדלו, וכשהם חוזרים, כיצד מוודאים שהם לא יעשו בפריז את מה שהם עשו וצילמו במדינת הג'יהאד של דאעש. דימיטרי, שנסע בעצמו להביא בנו מסוריה, הבין עד כמה הרשויות רחוקות מלהבין את התמונה. Where's your intelligence? Where's your police? Where's your... They're just watching. They're doing nothing. No, they're only just watching. And it's disgusting to see today in this case, in this trial, that since 2012 they have more than 1,000 telephone taps from the leader Belkacem and Abu Faraz and other ones, and that today that they use it in court. So the big question we, as many parents, have is why they don't arrest it like as in the past. אלו שחוזרים נתפסים בעיני הדור הצעיר כגיבורים שברחו מהחיים המשעממים ויצאו לעשות ג'יהאד וחזרו כמנצחים. החוקים החדשים באירופה משנים את הנוסחה המוכרת עד כה בין הג'יהאדיסט למדינה. ולכן האיום בפיגועים בתוך היבשת מרחב באוויר. עבר לידי בן אדם, לא הצלחתי לזהות את הפנים שלו, אבל כשהיה לידי התחיל לתקוף אותי באגרופים, ואחר כך ראיתי גם שהוא דוקר אותי בסכין, בצוואר, והניסיון לתקוף עוד כמה שיותר עמוק ככה. גם הקהילה היהודית הגדולה באנטוורפן מרגישה את השינוי. הקהילה הסגורה ובטוחה חוותה אומנם אירוע קל יחסית בחודש האחרון, אך עדיין מספיק כדי להבין שבעיר השקטה שהוציאה 200 מוג'הידים לדאעש, לא בטוח שהשקט יישמר. הוא עמד שם, קרא לעזרה, בדיוק היה שם אברך מאחוריו, שראה מה שקרה, הוא התחיל לתקוף. זה אחרי התפילה? לפני התפילה. עכשיו יש גם את הבעיה של דאעש, שאלה שנוסעים וחוזרים, וכל אירופה מתמודדת עם זה. בתת הכרה שלנו יש את הפחד הזה תמיד. כי אנחנו עכשיו עלינו מדרגה עם הנערים האלה שנוסעים וחוזרים. מצד שני, אנחנו תגברנו פה מאוד את השמירה בזמן האחרון. לקחנו את זה מאוד ברצינות, כל הבתי כנסת, כל המוסדות. עכשיו החליפו, למשל בבית כנסת שלנו, החליפו את הדלת, דלת עם מספרים, שכל היום נעול. פעם היה פה כל היום פתוח. How do you see this anti-Semite phenomenon in your city? Well, I'm very worried about this. We have a large Jewish community which is very precious to us. We hold them very dear. We are Jerusalem of the North. תקפו אותי באנדרלקט, במטרו. הם היו 4 בחורים שהיו שם במטרו, והם הרגישו שאני יהודי כי היה לי כובע, אז התחילו, התנפלו עליי והיכו אותי. ברוך השם, המטרו הגיע, פתח את הדלתות ואני נכנסתי וככה ניצלתי.
What do you predict? How far it goes in Belgium depends for a part on what happens in Syria and Iraq. ביטחונה של אירופה, כך מסתבר לרבים ביבשת, תלוי בגובה הלהבות במזרח התיכון. נוסחה חדשה שמוציאה מידי האירופים את היכולת לשלוט על הלך הרוח בקרב הצעירים בקהילות המוסלמיות. המפלט היחידי כרגע הוא החוק. They're in the process of introducing new laws to make sure that nobody or as few people as possible can get back into the country without being monitored and without being managed. So they have the names of quite a lot of people because a lot of them are boasting on the internet and because a lot of them, the parents have told them and have had letters from them and then tell the authorities. So they have the names of people. When they come back, they are introducing new laws which say, no problem, you can come back into the UK, but you will be stopped and you will be questioned and you may be arrested if we really think you're a danger to the national security of the UK. לכולם ברור, חוקים אלו צריכים להיות מוגבלים בשל זכויות האזרח וחופש הפרט, וכלל לא בטוח אם זה יעשה את השינוי. Why is it that Muslim youth were going over there, helping? At that time it was the Free Syrian Army. There wasn't even an Islamic State at that time. In May 2013, this case was 2 days ago. They got 12 years in prison. Why? Why is that the case? What happened to the fact that the Jews can join the IDF and they can kill 2,000 innocent men, women and children, call it self-defense? Nobody is arrested. בכמה מדינות באירופה כמו דנמרק ושוויץ וגם בבריטניה, ברוח החשיבה המערבית, מפתחים תוכנית גמילה מקיצוניות איסלאמית. אלא שהיחס כאן לאסלאם הוא כאילו זה היה אופנה או מפלגה שאפשר לגמול את חבריה מקיצוניות. If you can convince us that you have had enough, that you are happy to be monitored or maybe to sign up for some counter-radicalization programs, and if they don't agree to that, then they'll be told, well, actually, we don't really want you to come back in for a couple of years. Go away. They're counter-radicalization programs, and actually we've had them going ever since 9/11, really. But more money is being put into them. A lot of them will be run by the community. Sometimes it will involve people who have been extremists themselves, who've decided that is not the right way. They will get involved in a dialogue. There'll be work done. If they're people who didn't have a job, maybe help them get a job, see another side of life, see that life can work for them in a different kind of way. It could involve discussion on the meaning of Islam and the interpretation of the Quran. הנה דוגמה עד כמה הבריטים כלל אינם מבינים את אופן ההקצנה בתוך האסלאם. יונס שחזר מהג'יהאד לא רק הצהיר שהוא לא ישנה את דרכו, אלא ברור לו ששום תוכנית גמילה מאסלאם לא תשנה את דרכו. I'm convinced for 300% there is no judge, there is no legally judgment in this democracy system. They play with rules. They make rules that are open for changement. Like they say, for now they change the rule. You say it's already enough to have the intention to do something. So you don't have to do something. You just have to have the intention. But then I ask myself the question, who are you to look in my heart? What is my intention? Yes or no? כך גם חברו, הבן של דימיטרי. He said to the judge that he still supports his leader Belkacem. And that he don't regret it that they have been in Syria. וזה אגב מה שיונס חושב על הפיגוע שהיה במוזיאון היהודי. That brother, may Allah hasten his release and protect him, has probably will had a reason to do that. Not everybody going to do something without a reason, and I cannot condemn Muslims in front of other people. That will be the foolish thing I ever did. אירופה במלכוד. אם תקבל את השבים מהג'יהאד, תכניס לתוכה תאי טרור רדומים. אם תגביל אותם, היא תעורר את חבריהם הנמצאים ביבשת. ושוב, אין יותר טוב מאנג'ם להסביר זאת לבריטים, בטון כל כך רגוע שלרגע אפשר לחשוב שזה לא איום. If you say that people cannot come back, you will push them into the arms of the Islamic State. Even if people want to come back, they will say, I'm going to stay there. And those people who are thinking of going abroad, they will say, why do I need to go abroad? I might as well stay here and fight the enemy here. So really they're causing instability in Muslim countries and insecurity here by their own policies, by these laws. You know, and really it proves what we've been saying all along. The so-called radicals. We said that these are enemies for you. You will never really be English. You may be British, but they will take away your passport. לתוך ערי אירופה צומח אסלאם קיצוני, ג'יהדיסטי, ואלו הרוצים לחזור מארץ דאעש מאיימים בפיגועים בתוך אירופה ומעודדים אחרים לנהוג כמותם. נראה שהחברה האירופית כבר לא רב תרבותית. הדבק לא מחזיק את האסלאם הקיצוני, הקולני והנמרץ
שפועל מול ממסד אירופי מגושם, שעתה, אם בכלל, מתחיל להתעורר.